גבר, תביא פס. פה, פה, פה. פה, פה. לא עובד רב, לא. לא. שמה. מי כדור? ידע, ידע. חד. וואו, עובד לי. שוב, שוב, שוב. שוב, שוב. מי כדור, מי? מולה, איפה אותם? תביא כדור, מולה. מולה, תן לי פה, נתן. كمان شوي برجع لكم اذا بدكم النرجيلي طيب هلا وصلنا ناصر شيء كله تمام كيف حالك؟ شيء؟ اهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا نيف ونايف نايف אני לא מכיר. אמרו לנו שהוא צריך להיות פה. אני לא מכיר. אפשר להזמין בבקשה? כן, בטח. קפה שחור לכולם ונרגילה, בסדר? על הכיפה. תודה רבה. סתם זה הנדסך. כל טוב, ג'וני. כל טוב. בוא נשתה קפה, לאט לאט. כל טוב. יש מצב הוא גם יגיע לפה. אתה יודע איך הוא נראה. מצידי אני אשאר פה עד מחר. אני בן זונה אם לא. הלאה וסהלה. פדלו. שוכרן. בבקשה. שים את זה שם. שוכרן, זה אני אומר. זה עם סוכר? זה רק הל וקפה. תביא לנו. שומע רגע? לפני שאתה הולך, אתה יכול לבדוק לנו אולי מישהו פה מכיר את נייף? חבר שלי פה מכיר אותו, אנחנו רוצים לדבר איתו. וואלה. אני לא מכיר. טוב, תודה. מה קורה, חבר'ה? סלאם עליכום. עליכום סלאם. אתם מכירים במקרה את נייף? זה חבר שלנו. וואלה, אמרו לנו שהוא יהיה פה. אם זה החבר שלך, אתה צריך לדעת איפה הוא. כן, זה חבר ממזמן. וואלה, אין לנו את הטלפון שלו עכשיו, באנו מחפש אותו, אתה מבין? וואלה, לא מכירים. חבל, אחי. אנחנו חייבים לו כסף. אנחנו רוצים להחזיר לו. אני בטוח שאם תגיד לו שג'וני פה, הוא ישמח. מעלם. לא תמם? חלו מחסון להרגילה, וינגלעוני מנהני הסה. וואלה, אמא, כל לא תמם. מה הוא אמר? מה הוא אמר? דבר. חלאס, ג'וני. אסמה, קוראים לי ג'וני אלמקייס. אני חבר של נייף, הוא יושב איתי במוסד. אתה יכול לשאול אותו מי זה ג'וני. באנו לפה כולה להתארגן. יש לנו תחנה בבני אור, אתם רוצים לבדוק? תפאדלו. חבורה של מזדיינים, זה מה שאתם. מה אני נראה לכם, איזה שוטר או איזה ילד שמשחקים לי אותה? מה אתה מסתכל? מה אתה מסתכל? דבר עוד מילה, אתה גבר. דבר! דבר! בני אור,
סדרה חדשה, ראשון ב-10, ב-YES Action וב-YES VOD.